אתה וחייתנו מכל העמים, אהבת עשנו, ורצית בנו, רוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וקרבתנו מלכנו לעבודתך, ושמך הגדול והקדוש עלינו כראס ועתיד לנו, השם אלוקינו מיעבוס יום הכיפורים הזה, למחילה ולסליחה ולכפרה, ולמחבת כל עוונותינו מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים אלוקינו אלוקי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע ויהיה רואה ויהיה רוצה וישמע ויפקד ויזכר זיכרוננו ופקדוננו וזיכרון אבותינו וזיכרון משיח בן דוד עבדך וזיכרון ירושלים מקודשך וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך לפלטה לטובה לכנו לחסד ולרחמים לחיים ולשלום היי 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 ביום הכיפורים הזה זכרנו השם אלוקינו בא לטובה ופקדנו בא לברכה יושיענו בא לחיים וישוב רחמים חוס וחננו ורחם עלינו ויושיענו כי לאחרינו כי כמלכנו ורחמתו